מקם. מה זה מקם? ויותר מורכב מזה, מה זה מקם ביית? ועוד יותר מורכב מזה, מה ההבדל בין מקם ביית בעולם הערבי לבין מקם ביית בעולם הפרסי? פאדל מנה, סחי ונטורה. מקם הוא סולם צלילים. צחק, הגדרת את זה מאוד מאוד יפה מקודם. התנהלות מלודית שמבטאת רגש, אווירה מסוימת. התנהלות מלודית שמבטאת רגש או אווירה מסוימת. התנהלות מלודית, כלומר מנגינתית, שמבטאת איזשהו מקום רגשי שבו היצירה נכתבת. אז מקם זה סולם הצלילים שבתוכו השיר נכתב ושאותו אנחנו מאלתרים. תקסים זה האלתור של הנגן, שבתוכו לנגן יש את המקום להראות, להביא את עצמו, להראות מה הוא מכניס. למעשה החופש הגדול שניתן בתוך המוזיקה שאינה, נקרא לה מוזיקה קלאסית מערבית, הוא בזה שהנגן, לכל נגן יש את ההזדמנות שלו להביא את האלתור שלו ולהביא את היכולת שלו ואת העומק הנפשי שלו לתוך האלתור הזה. וכמה הוא שולט במקם. וכמה הוא שולט במקם. וזה בדיוק, התקסים, זה המקום שבו הוא יכול להראות את זה. תן לנו בבקשה, פאדל, תקסים ביד קצר ערבי. אללה. אז אנחנו בביית על רה, נכון? המיתר הפתוח הזה שלך זה רה. כלומר, הצליל השני מתוך הסולם הוא צליל שיש בו רבע טון. צליל שאם אנחנו מסתכלים על הפסנתר, הוא לא בשחורים ולא בלבנים, הוא איפשהו באמצע ביניהם. ופאדל למעשה בנה בצורה קלאסית ערבית, איך שבונים את תחילתו של האלתור, כלומר הוא מבסס את הצליל ואת הסולם שאנחנו נמצאים עליו. לעומת זאת, יצחק, תקן אותי אם אני טועה, בעולם הפרסי, הבנייה של האלתור היא אחרת. היא מובנית יותר. כן, היא יותר מתפתחת יותר לאט, פחות צלילים, ויותר מוטיבים ברורים, מאוד ברורים. ויש, כשאתה עושה תקסים בסגנון פרסי, אז יש לך למעשה שתי קומות של צליל. כן. כאילו את הקומה הנמוכה, שהיא נשמעת כמו חול כזה יותר, ואת הקומה הגבוהה, שהיא קצת יותר כמו רוח כזו. ממש ככה, כן. והם ממש מופרדים, זאת אומרת, אני לא אחבר ביניהם. זה כאילו דיאלוג שאתה מנהל עם עצמך. ממש ככה. תן לנו איזה תקסים כזה, בבקשה. חזק. וקוראים לו ביית? לא. איך קוראים לו? הגזע עצמו נקרא שור, וממנו יש כמה ענפים שלכל אחד יש שם אחר, ויש לו התנהגות טיפה שונה, שנע סביב מקום אחר על הסולם. טוב, נראה לי שזה מספיק אינפורמציה ליום אחד, נכון?